תודה, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו פה בסלון של פאולה וריטה היום, ואנחנו הולכים לספר לכם סיפור שהוא מגשים חרדות של הרבה אנשים, אבל כבר מראש נגיד שזה סיפור עם סוף שמח. שמח מאוד, כן. תכירו את הגר קיין. הגר קיין. קיין, מה שלומך? ברוכה הבאה. תודה. את ב-37. נכון. את מקיבוץ נחשולים. נכון. ושבוע שעבר, כשהיית לבד בבית, קרתה דרמה גדולה. את רוצה לספר לנו? לא שבוע שעבר, זה קרה לפני 3 שבועות. לפני 3 שבועות, לא נורא. וכן, זה היה יום ראשון, בסביבות השעה 9 בבוקר. הייתי לבד בבית, אחרי שפיזרתי את הילדים. תוך כדי עבודה, קודם כל הרקע, אני אסמטית, אסמטית קלה. בלי איזשהו רקע חמור. ופשוט הרגשתי שאני מתחילה למתקף אסתמה, שהוא קצת יותר חמור מהרגיל. כלומר, את אסתמטית קלה, זה אומר שהיו לך התקפי אסתמה לאורך החיים. אבל כן? שום דבר בסדר גודל כזה. משהו שמשאף או אינלציה, מסיים את הסיפור. ואז פתאום התחיל התקף יותר חמור? התחיל התקף, שפשוט ניגשתי למשאף, והתחלתי לעשות את המשאף, ואני רואה שזה לא עוזר. זה בדרך כלל נותן את איזשהו סימן ראשון שקני נשימה נפתחים, ואני ממש מרגישה את השיפור מיידי. זה לא נתן שום אפקט. מתי זיהית שאת נמצאת במצב יותר חמור מהרגיל שמשאף ואינלציה? ישר הלכתי לאינלציה, לחדר שינה, לנסות לחבר אותו, וכשראיתי שאני לא מצליחה פיזית לחבר, לפתוח את הבקבוקון של הוונטולין, ולחבר את המזרק, האינסטינקט הראשוני זה היה שקשרתי למד"א, מזל שהטלפון היה איתי. הנייד. הנייד, כן. ואז רונית, החובשת, עלתה לקו, היא ישר זיהתה שאני בהתקף. לא יכולתי לדבר, היא בקושי הבינה איך קוראים לי. כבר כל דרכי הנשימה שלך היו חסומות. הכל היה חסום, והיא ביקשה שאני אלחץ, שאלה איפה אני גרה, ואמרתי שאני גרה בקיבוץ נחשולים, בכלל בקיבוצים, ברובם. אין שמות של רחובות. אז היא ביקשה שאני אלחץ על הודעת אס-אמס כדי שהיא תוכל להקן לי את הטלפון, כדי לדעת לאן לשלוח את האמבולנסים. וואו. ולא הייתי מסוגלת. לא הייתי מסוגלת ללחוץ על הודעת אס-אמס. ואת השם שלך אמרת? אמרתי הגר קיין, והיא שמעה שטיין, היא לא שמעה קיין. כבר לא יכולת לדבר בצורה ברורה. לא יכולתי. באיזשהו שלב גם הבאתי את ההכרה. והאמבולנסים הסתובבו בקיבוץ משהו כמו 10 דקות רבע שעה, עד שהם הצליחו להבין לאן להגיע. התבזבז זמן יקר על זה שאת לא יודעת לבטא את שמך. ברבע שעה הזאת שהאמבולנס מסתובב, מה קורה איתך? אני מחוסרת הכרה. לבד בבית. אמבולנס פשוט, כן. קודם כל מצאו אותי בסוף בלי דופק ובלי נשימה. עברתי החייאה של קרוב לחצי שעה. וואו. האמבולנס בסוף מצא אותי בעזרת אנשים בקיבוץ שלא ויתרו. מה הוא שאל? איפה גרה? פשוט העלו שטיין ונכנסו במזל שיש לנו שטיין בקיבוץ, התפרצו לה לדירה, מזלי רופא. וואו. זה לא היה, ינסו להבין מי שטיין, מה קרוב לשטיין, ואז הבינו שאולי זה קיין, נסעו לבית של ההורים של בעלי. וואו. ואז הבינו שזה לא הם, ואז התקשרו לגיסתי, גיסתי גרה לידי, קפצה מהחלון. והיא ראתה אותי מהחלון שאני ממוטטת. הבית שלך היה נעול גם. הבית שלי היה נעול, גסתי קפסה מהחלון. מסופר פה על... זה באמת, זה סיפור כל כך מטורף, והשתלשלות האירועים שיכלה להסתיים אחרת בקלות. לא רק זה, גם אנשים שלא מוותרים, ולפעמים כשאת שומעת שיש על מישהו במצוקה, זאת אומרת, אני אנסה לעזור, ואת אומרת, טוב, אני לא מצליחה, ממשיכה הלאה, אבל הם לא ויתרו עליי. גם המוקדנית נשארה איתך על הקו לכל אורך האירוע הזה. נכון. תראי, אז את... את יודעת מי זה האנשים האלה? הם נפגשים, הם באו לבקר אותי. הם באו לבקר, זה היה מפגש מטורף. אז לפני שאת מספרת לנו על המפגש, אנחנו רוצים לראות אותו בעצמנו. כי נמצאים איתנו כאן פרמדיקית מד"א, מיכל סקויארסקי, וחובשת רפואת חירום במד"א, טליה שדה, ורונית גלולה, שהיא חובשת במוקד 101 של מד"א, שקיבלה את השיחה. את לא יודעת שהם אמורים להגיע, שהן אמורות להגיע, וזאת החתרה. יפה, אני בהלם. איזה מרגש. שלום. שלום, אני לא שלום, בכיתי, עכשיו אני בוכה. אני בשוק. יום, אני בהלם. חברות, אנחנו מזמינות אתכם לשבת איתנו. בואי, את יכולה לעבור אלינו, לספה שלנו.
איך הרגשה אהבתה? מטורף. זה כאילו נראה שהם חברות שלא נפגשו הרבה זמן, ועכשיו... אני כבר אמרתי להם שם הפכו להיות משפחה. זה לגמרי. אז קודם כל, תודה. דבר ראשון, יכול להיות שאת יושבת פה בזכותם. אני לגמרי יושבת כאן בזכותם. אוי, הן כל כך מרוגשות, גם אתן נורא מרוגשות. לגמרי. איך הרגשה לראות אותן? את יכולה להגיד את זה במילים איכשהו? לא. לא. פשוט לא. באמת. אתן מדהימות, באמת, גם אבי. אתן פשוט מדהימים. אתן באמת עושים עבודת קודש. אין לי מילה אחרת לתאר את זה. אז בואי ניתן לך רגע ככה להתאושש מההפתעה ו... תראו, סביר להניח שבלי ההתמדה וההתעקשות להגיע לבית ספציפית של הגר, שאפילו לא ידעתם איזה רחוב, מה שם המשפחה שלה, באמת, מה אתם מחפשות? תספרו לנו על, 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 על הדרך מבחינתכן. מי מכן זאת? רונית. אני, כן. אז רונית, את היית על הקו כל הזמן. אני הייתי איתה כל הזמן על הקו. תספרי. ושמעתי אותה שהיא מתקשרת, שהיא הייתה בקול מאוד מאוד חנוק. ואמרתי, למה קרה לך? אז היא אמרה לי, אני בהתקף אסתמה. אמרתי לה, רק איפה את גרה? תני לי כתובת או תלחצי על הקישור שאני שולחת לך. גם את מתרגשת מאוד. זה, אני מתארת עצמי שאת מקבלת המון פניות. מה כל כך מרגש אותך עכשיו? אני לא יודעת, המקרה שלה רגש, ואני עובדת המון שנים במד"א. כמה שנים? 38 שנה. 38 שנה, את מצילה חיים. אז מה בעצם, מה היה בקול שלה או בסיטואציה הזאת? המקרה שלה זה כששמעתי אותה, אמרתי, אני חייבת להילחם. אין מקום, אין כלום, איך נמצא את האישה הזאת? אנחנו חייבים לעשות הכל כדי למצוא אותה. רונית, אני מתארת לעצמי, מה זה השיחה הזאת שאת מדברת איתה? ובאיזשהו שלב את אומרת, אלו, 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 ואין קול בצד השני של הקו. מה את עושה ברגע הזה? ואמרתי לה, אם את שומעת אותי, תישארי רק על הקו. תישארי על הקו. אם יש משהו שתעשי, את יכולה לעשות איתו רעש, תעשי רעש, אני אשמע שאת איתי עוד. אל תדברי, אל תדברי. ואת לא שומעת כלום. ואני שומעת רעשים בצד, אבל לא הבנתי מה זה. מה את עושה באותו רגע? אני נשארת איתה על הקו, אני לא סוגרת, אני אומרת לצוותים, תמשיכו, תעשו סירנות, תעשו הכל עד שאני אשמע אתכם. בעצם את רצית לשמוע מהצד השני את הסירנות, כדי לדעת שאת איכשהו לבית עצמו. אני רוצה, את נתקלת במקרים כאלה לעתים תכופות? זאת אומרת, זה מקרה מאוד מאוד נדיר? זה מקרה, כן. כשזה נמצא במקום, כשאין רחובות, זה קשה מאוד. יש לנו אפליקציה של מד"א, מד"א שלי, שלוחצים על אפליקציה, זה נותן את המיקום. יש את האיכון שלנו, שאנחנו שולחים להם אס-אמס ווואטסאפ, שולחים לנו איכון, כאן היא לא יכולה לעשות את זה. אין ספק שיש מה ללמוד מהמקרה הזה, כדי להבא, כשאנחנו מתקשרים למד"א, איך לדעת ישר לתת את המיקום שלנו ואת הפרטים אולי אפילו לפני שמתחילים לדבר. נכון. אבל אני רוצה להבין, כי את אומרת, הגעתם והייתה בלי דופק ובלי הכרה. כן. זה מקרה, זה מצב שהוא בעצם, מה הסיכויים? להחזיר אותה. באמת, אני יכולה, אני מיכל קודם כל, הפרמדיקית שהגיעה ביחד עם אבי, שלצערי הוא לא נכח פה היום. אנחנו הגענו לאגר בעצם כשהיא שכבה ליד המיטה שלה, על הרצפה. אני רואה את עליה כבר מבצעת בפעולות מצילות חיים, פעולות החייאה. אנחנו מבינים מהר מאוד שהמצב הוא קריטי מאוד, זה עניין מאוד מאוד קשה. בזווית העין אני רואה גם הריסה של תינוק, שזה מה ש... הפך אותנו 180 מעלות, ועוד את המכשיר של האינלציה עובד. מיד מאוד הבנו שאנחנו נמצאים פה במצב קריטי של שניות. זאת אומרת, עכשיו צריך לפעול. סליחה שאני שואלת את זה, אולי זה... אבל כאילו, אם הייתם מתעכבים בעוד 10 דקות... כמה דקות? אני לא רוצה לתאר מה, וואו, באיזו סיטואציה יפה. אנחנו היינו. אבל באמת, זה עניין של מזל. נכון. ושאלה ברמה הבריאותית, זאת אומרת, אגב, את מספרת שהיא אסמטית קלה, זה לא משהו שקרה לה מעולם, אנשים רבים בבית הם אסמטים, אומרים, לא, מה עושים בסיטואציה כזו, איך יכולה להתרחש סיטואציה כזו במקרה שהוא יחסית נחשב אסתמה קלה? נכון. בגלל זה אנחנו מאוד הופתענו, כי מאוד מאוד היה חשוב לנו לברר גם על אגר תוך כדי המקרה, האם היו אירועים בעבר של התקפים קשים, ואצל אגר זה לא המקרה. נכון. להערכתנו, באותו יום היה מזג אוויר מאוד מאובק בחוץ, היה מלא מלא אבק באוויר. ואני לא יודעת אם היו התראות לאנשים חולי אסתמה או לא, אבל כנראה שזאת הסיבה. אין ספק שאולי מהמקרה הזה שנגמר בטוב, צריך ללמוד להערך אחרת. אולי, תליה, תספרי לנו, כי מיכל אומרת שכשהיא הגיעה, את כבר היית שם בפעולות החייאה. תליה הייתה הראשונה שהוקפצה. את היית הראשונה? מה עבר לך בראש ברגעים האלה שאת מנסה להחיות אותה? שאין סיכוי שלא.
חיכיתי שיגיע גם עוד משהו שנוכל להזיז את העלול, שבאמת גם קצת הפריע, אבל לא עניין אותי, פשוט נכנסתי בין לבין, התחלתי, ואז פשוט המשכנו. אבל היותר מזה, למצוא את הבית, העליתי שכנה, שאז נכנסתי לבית של איזושהי רופאה במקרה, שגם היא עלתה איתי אחרי זה לאמבולנס. ואתם לא מבטרות, אתם לא... פשוט נכנסתי לבתים באטרה, ואנשים פשוט נבלו, כי נכנסתי עם כל הציוד באדרנלין, כי אני יודעת שיש לי בן אדם שכנראה כבר לא איתנו. וואו. ופשוט מצאתי את עצמי מעלה כל כך הרבה אנשים איתי, ובסוף הגענו לבית. וכולם עלו איתך, זה ממש נשמע כמו סרט פעולה. אני הכי משמחים אותי. ככה גם הרגשתי. כלומר, כי אתם, זה קיבוץ, אבל לא משנה. ברגע שיש בן אדם אסמטי, יש ילד אסמטי בבית, ויש הרבה פעמים מזג אוויר מאובק בישראל, מה אנחנו צריכים שיהיה לנו בערכת עזרה ראשונה, או בפרטים שצריכים שיהיו לפני שמתקשרים למד"א? מה אנחנו לא יודעים? קודם כל להתקשר למד"א. קודם כל. או נט, אפליקציה. כלומר, סליחה שאני שואלת, היא קצת חיכתה יותר מדי? לא. לפני שהתקשרה? לא, התקשרה. ההידרדרות הייתה מהירה. מאוד מאוד מהירה. כן. אני כן חייבת להגיד ולהוסיף שאלת לגבי אסתמה, אבל הבית חולים שהתאשפזתי בו, אז הוא סיכם את זה כאירוע אסתמה חריג וחמור, שככל הנראה גם מלווה באיזשהו התקף אלרגיה שפיתחתי בהמשך, שזה אני עדיין לא אגיד, לא יודעת להגיד תוצאות, כי זה דברים שאני צריכה עוד לעבור בדיקות. ואני חייבת לשאול אתכן, אתן נוסדות מאוד קשה להציל חיים, ולא רק זה, אתן הרבה פעמים יכולות להתקל במקרי אלימות, ומקרים באמת מאוד קשים. איך זה לסיים יום עבודה בידיעה שצלתן אישה צעירה? שבלעדיכן... האמת שאנחנו לא ידענו את זה באותו יום. אנחנו כולנו היינו מאוד, מאוד מלא תקווה שהגר תחזור אלינו. פינינו אותה כשהיא מורדמת ומונשמת לבית חולים. וואו. ופשוט יומיים אחרי זה קיבלנו טלפון מבעלה, שאומר שהיא בחיים, והיא בהכרה מלאה, והיא מתלוננת שאין רחובות בנחשולים. צודקת! כן. וזה היה הקלה מטורפת מבחינתנו. זה היה מדהים. פשוט, אני עדיין מדברת ויש לי צמרמורות. כלומר, אתם אומרים שאם זה בבית שיש בו כתובת מדויקת, הרבה יותר קל להגיע, חד משמעית. כשרונית שאלה אותי איפה אני גרה, ושאמרתי לה נחשולים, והיא שאלה רחוב, אמרתי לה, אין רחובות. השיחה הייתה מסתיימת כל מהרגע ש... תליה הגיעה, היא הגיעה מחוף דור. זה היה עניין של דקות, והיא הגיעה לרחוב שלי במקרה. היא הייתה שם. וואו. היא הייתה שם, היא פשוט לא ידעה שזה שם. הגר, טוב שזה הסתיים כמו שזה הסתיים, וטוב שהנשים הבאמת מדהימות האלה היו שם כדי לעזור לך ולא לוותר עלייך.